ברוכים הבאים למשגב, סוכנות ביטוח בלתי תלויה ועצמאית המספקת הכוונה והתאמה של מוצרי ביטוח, פנסיה ופיננסים. מעניקה ללקוחותיה שירות משלים למוצרים של חברות הביטוח על פי סטנדרט משגב ודואגת למיצוי זכויותיהם מול חברות הביטוח. יצרנו את סטנדרט משגב מתוך הבנה שקשת המוצרים בתחומי הפנסיה, הבריאות והפיננסים היא רחבה ומסועפת, כמו גם הצרכים של כל לקוח, ועליהם מספק הגנה מרבית וביטחון מיטבי. איכות המוצרים נמדדת במידת הדיוק ורמת ההתאמה לכל אחד באופן אישי. הייתכן כי תמהיל המוצרים שיותאם לכם יהיה מורכב ממוצרי ביטוח ופנסיה מחברות שונות? בהחלט. אי-תלות הוא עיקרון מרכזי בסטנדרט משגב, והוא מבטיח שנציע ללקוח שלנו את המוצר המתאים לו ביותר מתוך היכרות עם כלל מוצרי הביטוח בשוק ומחויבות ללקוח שגוברת על מחויבות לחברות הביטוח. מענה לצרכים הביטוחיים שלכם צריך להיות מעגל שלם, המורכב ממוצר מותאם על ידי גורם מקצועי, המלווה אותך באופן אישי ורמת שירות גבוהה הנשמרת מנקודת הרכישה ועד לנקודת המימוש, אשר עתידה להגיע שנים ארוכות מאוחר יותר. גם אם יהיו משברים בדרך, אנחנו נהיה שם לצדך, אם לצורכי הכוונה ואם בתביעה מול חברת הביטוח. סטנדרט משגב, כי פוליסה היא חצי ביטוח.